הבעיה עם הבית ספר הזה? שככה יבוא היה מתחיס. מי? מתחיס, תודה רבה. לא. יש כמו חצי, יש אנשים שהם חצי חילונים, חצי דתיים. כן. השם שלהם חילונים זה חיסון. אתה לא יודע מזה? לא שמעתי המילה. רק מי רוצה להגיע כאן? מי רוצה לבוא כאן לחברי? Years ago, I asked a army friend of mine what Yassam stands for. מסכים לשלם בשביל בניין חדש שמה על יד הפנה שלכם, אוקיי. אז תגיד לכם בניין חדש, והם אגיד הבניין של זה לכם, בסדר? אבל מישהו צריך לשלם בשביל זה. אתה מסכים? מי שמשלם את הבית ספר הזה, שישלם. זה מדינה. מדינה, שיעשה את זה שם. אבל זה גם המדינה נותן כסף בשביל כמה, לא הכל, אבל כמה בית ספרים. נו, כל דבר צריך להיות במקום שלהם. הבית ספר שלנו צריך להיות בית ספר של סטנדרט. זה בית ספר שלהם שיש אצלם. אבל איפה בא הבניין והמקום? המקום זה מהעירייה. לא שלמת בשביל זה. אז העירייה צריכה לעשות איזה מקום אחר, לא אצלנו. זה לא אצלנו, זה על יד. זה שכונה על יד. לאנשים שגרים כאן זה מפריע אם זה ליד גם כן. אותו דבר. לא אותו דבר, זה משהו, זה קצת יותר קל. אצל הקדוש ברוך זה קצת קל. אבל זה גם גורם אצל הקדוש ברוך הוא. שככה יתאמו את מי שגרים כאן.
בשביל אבא סיסון, אנחנו צריכים שאנחנו נסתלקלו בשביל אבא סיסון? זה לא רוצה נשאר. יש לי שאלה קטנה. בשביל הבנות כאן, כל יום, באמת, האיש חרדי, בפתה, בחובה, עם פאות, עם זקן, זה התורה. ועכשיו, הקורבנות הולכים כאן. חושבים לראות לא נעים. זה מהתורה. זה מהתם מלמד אותם עכשיו. הם יודעים שאנחנו לא צועקים סתם, שיש לנו נגיע... הם לא יודעים את זה. הם חושבים, הם באמת מפחדים. למה הם מפחדים? סליחה, אני לא אגיד לחורים. אני אומר, הבנות. מה, מישהו בת שמונה יודע... היא שואלת לאמא שלהם, למה הם צועקים? אז אומרים לה. והם אומרים, הם מוגד לך, הדרך התורה. זה מוגד הדרך התורה. אחי, דבר טוב, תודה. תודה, אתה נדבר. סלחה, אבל אתה צריך לשמוע, העיקר שלא יהיה כל אחר. יש לך כל אחר, אתה צריך לדבר עם רב, לא סתם רב. Come on.